הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שמחה והצלחה, ישועה, סייעתא דשמיא, כל אחד וכל אשר לפני ישכיל ויצליח. רבי רפאל הצדיק, אהוב עלינו אהבה גדולה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לו שפע, ייתן לו כמו הלב הטוב שלו, סייעתא דשמיא, ברכה, רפואה לבת, רפואה לאישה, הצלחה בכל מעשה ידיו בעזרת השם. פרשת השבוע, פרשת וירא. חשבנו כמה שנים לשאול שאלה גדולה ביותר. אנחנו רואים בפרשת השבוע, וירא אליו השם בלוני ממרא, אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא מצווה אותו מצווה גדולה, מצווה מיוחדת, מצווה רמה, לעשות ברית מילה. ראינו כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם, אברהם אבינו רץ ועושה. הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת מארצו, ממולדתו. אברהם אבינו לא שואל שאלות, קם והולך מהארץ שלו, מהמולדת שלו. אברהם אבינו לא שואל אף אחד, אברהם אבינו לא אומר כלום, רץ ועושה את כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו בלי לשאול שאלות. כל דבר שהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו, אברהם אבינו הראשון לרוץ ולעשות את כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. עד העניין של ברית מילה של אברהם, אולי 8 ניסיונות שאברהם אבינו עושה אותם בלי לשאול שאלות, בלי אף דבר. מה שהשם מצווה אותו, קם אברהם אבינו, רץ ועושה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. פה הקדוש ברוך הוא מצווה אותו מצווה חשובה, מצווה גדולה ביותר. איזה מצווה? לעשות ברית מילה. הרי מה זה ברית מילה? ברית מילה זה אחד היסודות הגדולים שיש בעולם, שיש ביהדות, שיש בקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה זה ברית מילה? זה כמו ברית, מה זה ברית? קשר, זה ברית בינינו לבין אלוקים. הברית מילה זה ברית בינינו לבין אלוקים. אנחנו צועקים אני יהודי, במה עוזר שאתה יהודי? איך אתה נראה שאתה יהודי? מה הסממנים שקושרים אותך ליהדות? אחד הדברים החשובים ביותר זה ברית מילה. ברית מילה זה אחד היסודות של הקשר בינינו לבין אלוקים, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה הברית מילה. הקדוש ברוך הוא בא ומצווה את אברהם אבינו לעשות ברית מילה. זה צריך להיות לאברהם אבינו שמחה גדולה. הרי אברהם אבינו לא היה אכפת לו לקפוץ לאש, לא היה אכפת לו לעשות כל מה שאלוקים מצווה אותו. אברהם אבינו לא חשב כלום, עשה בעיניים עצומות כל ציווי של הקדוש ברוך הוא. פה הקדוש ברוך הוא בא ומצווה אותו את המצווה הגדולה, המצווה הגדולה ביותר, לעשות ברית מילה. מה עושה אברהם אבינו? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, מה צריך אברהם אבינו לעשות? להתייעץ. עם מי הוא מתייעץ? יש לאברהם אבינו 3 חברים. חבר אחד קוראים לו ענר, חבר אחד קוראים לו אשכול, חבר שלישי קוראים לו ממרא. אלה 3 חברים של אברהם אבינו, ענר, אשכול וממרא. הולך אברהם אבינו לשלושה חברים שלו, אומר להם, אלוקים ציווה אותי מצווה לעשות ברית מילה, אני בא להתייעץ איתכם, כדאי לעשות ברית או לא כדאי לעשות ברית, אני אשמע לאלוקים או לא אשמע לאלוקים, אני אעשה ברית מילה או לא אעשה ברית מילה. צריך לשאול שאלה, איפה אותו אברהם אבינו שעושה את הכל בלי לשאול? הרי מה זה אהבה? אדם שאוהב אדם, הוא לא שואל פירושים ודברים. מי שאוהב אדם, כל מה שהשני אומר לו, הוא אומר לו כן. אדם שאהבה שלו תלויה ולא חזקה, אז החבר שלו שואל אותו דבר, הוא צריך לחשוב, זה מתאים לו, לא מתאים לו, מסתדר לו, לא מסתדר לו. מתי שזה אהבה אמיתית, אין שאלות. אדם לא שואל אף שאלה. מתי שזה אהבה לא אמיתית, יש שאלות, נראה מה יהיה, כדאי לי, לא כדאי לי, מה יהיה בעתיד, איך יהיה בעתיד. הסימן שאהבה היא לא אהבה שלמה. אהבה שלמה לא שואלים שאלות. אם עכשיו אלוקים יבוא ויגיד לנו דבר, לא שואלים שאלות. מה בני ישראל עשו? מתי שהקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם רוצים את התורה או לא? הם אמרו, נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? נעשה לפני שנשמע. תגיד לנו מה שאתה רוצה, אנחנו מוכנים. זה אהבה אמיתית. אהבה לא אמיתית, זה חושבים, בודקים, שואלים, משתלם, אני לא יענה עכשיו תשובה, עוד חודש אני יענה, אני אנסה, אני אבדוק, עוד שנה, עוד שנתיים, זה אהבה לא אמיתית. אהבה אמיתית היא לא תלויה בכלום, רץ האדם ועושה כל מה שהשני מבקש, כל מה שהשני רוצה, זה אהבה אמיתית. מתי שבן אדם מתחיל להגיד, אני אראה איך אתה מבקש ממני כזה דבר, מה אתה לא חושב עליי, יש גם באהבה. אהבה אמיתית רצים, עושים בלי לשאול שאלות. הקדוש ברוך הוא, כל הניסיונות של אברהם, אברהם לא שואל שאלות. ניסיון לברית מילה, שזה לא ניסיון של חיים.
מתי שאלוקים אמר לאברהם תקפוץ, מתי שאמרו לאברהם או אלוקים או לקפוץ לאש, קפץ לאש. היה בטוח שהוא נשרף, הוא קפץ לאש. פה מה אלוקים אומר לו? תעשה ברית מילה. אברהם אבינו אומר לאלוקים, רגע, אני הולך להתייעץ. מי מתייעץ? עם שלושה חברים. מה שלושה חברים אומרים לאברהם אבינו? חבר אחד אומר לאברהם, אתה זקן, תעשה ברית מילה, יותר מ-90, תעשה ברית מילה, יצא לך הרבה דם ותמות. חבל, אתה מבוגר, אתה זקן, אל תעשה ברית מילה. אלוקים ביקש ממך כל הכבוד, אל תעשה ברית מילה, אתה איש זקן, אל תעשה ברית מילה. חבר שני אומר לאברהם אבינו, תראה, אתה אברהם היית נלחם על האמונה בשם ורפת עם הרבה אנשים ונלחמת עם הרבה אנשים. אם תעשה ברית מילה, כולם ישמעו שאתה חלש, יבואו כולם ויהרגו אותך, אז אל תעשה ברית מילה. החבר השלישי אמר לאברהם, אברהם תשמע, אלוקים עמד איתך כל הזמן. מהיום שנולדת, אברהם אבינו הכיר את בוראו, מחלוקת באיזה גיל אלוקים, אברהם אבינו הכיר את הקדוש ברוך הוא. מאן דאמר אחד אומר בגיל 3, מאן דאמר אחד אומר בן 42. אמר לו החבר השלישי, ממרא, אלוקים עמד איתך כל הזמן. נלחמת נגד ארבע מלכים, כל מה שעשית אלוקים עמד איתך. גם עכשיו הוא יעמוד איתך. מי שעמד איתך כל הזמן, ימשיך ויעמוד איתך. תעשה ברית מילה, אל תשמע לאף אחד. קום ותעשה ברית מילה, תעשה את רצון השם. הלך אברהם אבינו ועשה ברית מילה. איפה אברהם? מה הוא מתייעץ? מה הוא צריך בכלל? שאלה קשה על אברהם. איך יש לך חברים כל כך לא טובים שנותנים לך עצות נגד אלוקים? חבר לא טוב, חבר אומר לאדם דברים נגד אלוקים, אל תשמע לאלוקים. ואדם צריך להיזהר מהחברים שלו. החברים של האדם זה החורבן של האדם. החברים של האדם יכולים לקחת את האדם לדברים הגדולים ביותר, ויכולים לקחת את האדם למקומות הנמוכים ביותר. אברהם אבינו, חברים שלו, התשובות שלהם מראים שהם לא תשובות טובות, שהם לא אנשים טובים, שמה אומרים לו לא לשמוע לאלוקים. איך אברהם א', יש לו חברים כאלה, ב', איך אברהם אבינו הולך להתייעץ, למה הוא לא רץ מהר לעשות את רצון השם? אברהם היה צריך לרוץ לעשות את רצון השם. למה הוא לא רץ לעשות את רצון השם? אז חשבנו לפני כמה שנים לפרש ולומר, תשובה בפשטות. אברהם אבינו רצה לבדוק מי החברים שלו. הוא לא חיכה לדעת ולשמוע את העצה שלהם, מה הם יעצו לו. הוא אמר, יש לי חברים, אני אשמע מה הם אומרים. אם הם חברים טובים, אם הם חברים טובים, הם יגידו לי לשמוע למה שאלוקים אומר. ואז אני אקרב אותם עוד. הם חברים טובים. אבל אם הם לא חברים טובים, הם יגידו לי, אל תשמע לאלוקים. וזה יהיה הסוף של החברות בינינו. ואברהם הלך ושמע אותם, ואותו ממרא שאמר לאברהם אבינו, כן, תעשה ברית מילה, זכה שפרשת השבוע תיקרא על שמו, ויראה עליו השם בלוני ממרא, זה זכה שפרשה שלמה בתורה הקדושה, תיקרא על שם גוי, על שם סתם אדם, שנתן עצה טובה לאברהם אבינו. אבל האחרים שנתנו עצה לא טובה לאברהם, אברהם מתנתק ממנם. זה תשובה אחת. אפשר לתרץ תשובה שנייה. מה זה ברית מילה? חז"ל אומרים על הברית מילה, כי עליך ומתנו כל היום. הפירוש כי עליך ומתנו כל היום, נשב ונחשוב מה זה ברית מילה. ילד בן 8 ימים, תינוק בן 8 ימים, הולכים, לוקחים סכין וחותכים. הרי זה מוות ממש. כל תינוק אחרי ברית מילה היה צריך למות. לא מרדימים אותו, לא נותנים לו אף תרופה, לא נותנים לו אף דבר, לא נותנים לו אפילו אנטיביוטיקה. אדם עושה ניתוח קטן ביותר, כמה ימים לפני אנטיביוטיקה, כמה ימים אחרי אנטיביוטיקה, מסוכן. דבר שאין כדוגמתו, מסוכן. תינוק, לא נותנים לו, לא מרדימים אותו, לא כלום. כל דבר קטן עושים הרדמה, הרדמה חלקית, הרדמה כללית. כל ההרדמה, טשטוש, כל מה שעושים, סכנת נפשות. ברית מילה לא עושים כלום. ילד קטן בן 8 ימים, בבוקר מוקדם, אפילו עוד לא שלים 8 ימים, חותכים וזהו. ודאי כל תינוק היה צריך למות. חז"ל אומרים, כל ברית מילה התינוק היה צריך למות. אלא מה? הזכות של הברית מילה עומדת, והזכות של המצווה מגנה, ולא נשמע שמת אף תינוק. דברים חריגים בעולם שמישהו לא מל טוב או מה, תמיד יש דברים חריגים. אבל לא נשמע, כל יום יש אלפי בריתות מילה, לא נשמע שקרה כלום. למה? הזכות של המצווה עומדת ומגינה ומצילה את התינוק שלא יקרה לו כלום. כי עליך עומתנו כל היום, מהפירוש כי עליך עומתנו כל היום, כל יום היו צריכים למות תינוקים בברית מילה, זכות של המצווה מגינה שאף ילד לא מת. ככה זה אומרים.
ואברהם אבינו ידע, המצווה הזאת זה לא מצווה שאני עושה. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, לקחת את כל כספי, לתת אותו לצדקה, לקחת, לעשות, אני זכותי לעשות מה שאני רוצה, זכותך לעשות מה שאתה רוצה, כל אחד זכותו לעשות מה שהוא רוצה. אבל מתי שאברהם אבינו הנחיל את המצווה הזאת לדורי דורות, ברית מילה זה מצווה לדורי דורות לכל עם ישראל, אברהם אבינו פחד שמה אנשים יגידו. האדם הזה אברהם פתאום קיבל איזו הערה מיוחדת, היה לו איזו התעלות מיוחדת, הלך ועשה ברית מילה, ובזה שהוא עשה ברית מילה הוא מחייב את כולנו, הוא לא יכול לחייב אותנו, אני לא רוצה לעשות, הוא לא רוצה לעשות, מה עשה אברהם? אברהם אמר, אני מראה לכולם שאני עושה את זה ביישוב הדעת, אני לא עושה את זה בפזיזות, זה לא מצווה שאני רוצה להנחיל אותה לאלפי שנים אחורה בפזיזות, אלא מה אני עושה את זה ביישוב הדעת, אלוקים ציוות אותי ברית מילה, אני לא רץ לעשות, אני הולך להתייעץ, אני שואל את זה ושואל את זה, ואחרי כן ששאלתי, שתיים אמרו לי לא, אחד אמר לי כן, והנה אני שומע לו, איש חכם, איש נבון, ואני עושה את זה. זה לא מצווה שרצתי ועשיתי אותה בפזיזות, כי לפעמים מתי שרואים אדם עושה מצווה, אומרים הוא פזיז, הוא עושה דברים, הוא לא חושב הרבה, הוא לא ביישוב הדעת, הוא עושה דברים בפזיזות, פה לא. אברהם אבינו עושה את הברית מילה ביישוב הדעת, עוצר וחושב ושואל את החברים שלו ומתייעץ עם החברים שלו, וגם החברים שלו שהם רחוקים אומרים לו, אחד ממנם אומר לו כן, תעשה את הברית מילה. אברהם אבינו מכסה את עצמו לדורי דורות, שהמצווה של הברית מילה תהיה מצווה עם יסודות חזקים, מצווה עם יסודות איתנים לדורי דורות. וצריך לדעת שהמצווה של הברית מילה היא מצווה חשובה ביותר שאין כדוגמתה. זה מצווה של לא רק הברית מילה. מה זה הברית מילה? הברית מילה חותכים את העורלה. מה זה העורלה? זה התומה. חז"ל אומרים, אדם שלא שומר על הברית קודש, שחוטא בברית קודש, חוזרת לו העורלה, אפילו שלא רואים שחזרה לו העורלה, אבל הסטרה והתומה של העורלה חוזרת אצלו. לכן מתי שאדם מקדש את עצמו, הוא כביכול עוד פעם עושה ברית ומוריד את הסטרה אחרא ממנו. אדם צריך לדעת שהיסוד של החיים שלו זה הברית מילה. מי ששומר את עצמו בקדושה ובטהרה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה. ולכן קוראים למצווה הזאת מידת היסוד. מה זה מידת היסוד? זה היסוד של החיים, היסוד של הפרנסה, היסוד של ההצלחה, היסוד של כל דבר תלוי בברית הקודש. מי שמחלל את ברית הקודש, כל החיים שלו מחוללים. מי ששומר על ברית הקודש, יש לו סייעתא דשמיא גדולה. מי שמחלל את ברית הקודש, יש לו פיזור הדעת גדול שאין כדוגמתו. מי ששומר על ברית הקודש, יש לו ריכוז הדעת, יש לו סייעתא דשמיא גדולה. לכן בן אדם צריך להשתדל בכל כוחו. זה אחד המצוות החשובות שיש בתורה הקדושה. זה אחד הדברים החזקים שיש בתורה הקדושה. מתי שאדם שומר את זה, יש לו סייעתא דשמיא ויש לו הצלחה גדולה. מתי שאדם מזלזל בזה, חס ושלום כל החיים שלו נחרבים ולא נשאר מאותו אדם מאומה. אם נסתכל על דבר בפרשת השבוע, רואים דבר של פלא גדול. מתי שבאים המלאכים לביתו של אברהם אבינו, המלאכים באים לבשר לאברהם אבינו ששרה אשתו תהיה בהיריון, באים ללכת לקחת ממנו כוח להציל את לוט ולהחריב את סדום. באים המלאכים לכמה שליחויות שאלוקים שולח אותם לעשות כמה שליחויות חשובות ביותר. מה אומר אברהם אבינו למלאכים? יוקחנה מעט מים ויחצו רגליכם ואחר תעבורו. תקחו קצת מים, תרחצו את הרגליים שלכם ואחר כך תעברו, אחר כך תלכו. חז"ל אומרים, מתי שהמלאכים באו לביתו של אברהם, אברהם הכין להם לאכול, נתן להם לשתות, מה שאברהם עשה בידיים שלו, אלוקים נתן לבני ישראל במדבר, כביכול בידיים של אלוקים. מה שאברהם אבינו שלח שליחים להביא לאורחים, אלוקים שלח על ידי שליחים לתת לעם ישראל במדבר. פה רואים יסוד גדול, אם אתה עושה מצווה אתה ביד שלך, תקבל שכר מאלוקים ישר. אם אתה שולח שליחים לעשות מצווה, גם אלוקים ישלם לך את השכר על ידי שליחים. לכן אדם צריך להקפיד הקפדה גדולה ביותר. מצווה בו יותר מבשלוחו. מצווה שאתה תעשה את הדבר הטוב יותר טוב מאשר על ידי שליח. אתה יכול לשלוח שליח לתת צדקה. אתה יכול לשלוח שליח לעשות מעשה טוב. זה טוב. עשית מצווה. אבל אין מצווה יותר חשובה מאשר אתה ביד שלך הולך ומקיים את המצווה. אדם צריך להשתדל ביד שלו ללכת ולקיים את המצוות, ביד שלו לעשות את הדברים הטובים, זה יותר חשוב ויותר טוב מאשר שליח. ולמה מצווה שאברהם עושה ביד שלו יש לה כוח יותר חזק? אמרנו פעם
מובא במדרש, דבר שיש בו מוסר גדול. כתוב הפסוק, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. יש על זה בעל שם טוב, שהבעל שם טוב אומר כך. משל הדבר למה הוא דומה? למלך גדול. שהמלך הזה היה הולך ביער, במדבר, ופתאום המלך היה צמא. המלך רצה לשתות, הוא אמר לפועלים שלו, תחפרו פה בור, תחפשו פה באר של מים שיהיה לי לשתות. אמרו לו העבדים שלו, לחפור פה בור, זה ייקח לנו 5-6 שעות להגיע למים. בשעה, שעתיים אנחנו רצים לעיר ומביאים למלך מים. בשביל מה צריכים 5-6 שעות לחפור פה, להגיע לבאר של מים? נרוץ מהר לעיר, נביא למלך מים. אמר להם המלך, לא, אני לא בן אדם פרטי לעצמי. לי יש פועלים לרוץ להביא לי מים. אבל יש לי נתינים שגרים במדינה שלי, שמחר אם הם ילכו פה, לא יהיה מי שירוץ להביא להם מים, והם ימותו בצמא. אני צריך לדאוג שיהיה פה מים לאנשים שיעברו, שיהיה להם מה לשתות. אומר הבעל שם טוב, יסוד גדול. יש דברים בחיים שאף אחד לא עשה אותם אף פעם. ומתי שמישהו ראשון עושה אותם, זה קשה מאוד, אבל אחרי שהוא עשה אותם, זה קל לאחרים לעשות. משל הדבר למה הוא דומה? אדם מטפס על הר גבוה. אם אנשים פעם טיפסו על ההר הזה, אז אנשים סללו את הדרך איך פחות או יותר אפשר לטפס. אבל אדם שמטפס על הר שאף אחד אף פעם לא טיפס על ההר הזה, זה קשה מאוד. פעם אחת אני טיפסתי על ההר, השארתי עקבות, עוד מישהו טיפס אחריי, השאיר עוד עקבות, יבוא אדם שלישי, רביעי, עשירי, 100, יש כבר עקבות פחות קשה לטפס על ההר. אבל אדם ראשון בעולם שמטפס על הר, קשה מאוד, אין לו סימנים איפה לטפס, אין לו סימנים איך ללכת. כל דבר ראשון בחיים הוא דבר קשה מאוד. אחרי שעברת את הראשון, השני פחות קשה, השלישי פחות קשה, העשירי פחות קשה, וכך זה נהיה טבע וזה נהיה בסוף בכלל לא קשה. כך אומר רבי סעדיה גאון. רבי סעדיה גאון, שהיה אחד הגאונים הגדולים, מפרש ואומר כך, תיקח מים מהברז, מים מהבאר, מים שירדו עכשיו מהשמיים מגשם. תשים אותם במחווה, תשים אותם בכלי, תחמם אותם, יתחממו, תקרר אותם, והם יהיו קרים עכשיו פה בשולחן לידך. תיקח עוד בקבוק של מים רגילים, קרים, שתי הבקבוקים, אותו דבר קרים. רק זה פעם היה חם להתקרר, וזה אף פעם לא היה חם, והוא נשאר קר איך שהוא. שניהם עכשיו קרים אותו דבר. תשים את שתיהם בשתי קומקומים, תשים את שתיהם להתחמם, המים שפעם התחממו, התחממו מהר, המים השניים ייקח להם יותר זמן. אומר רבי סעדיה גאון, למה? הוא אומר, אפילו ששתיהם עכשיו אותו דבר קרים, אבל זה פעם מתחמם, ואפילו שיתקרר, קר לו יותר מהר להיות חם. זה אף פעם לא יתחמם, קשה לו יותר להיות חם. דבר שפעם הוא עבר, קל יותר שיהיה עוד פעם. דבר שהוא אף פעם לא עבר משהו, קשה לו יותר. כך גם חז"ל אומרים, התורה אומרת, חרש שוטה וקטן, חשו, חרש שוטה וקטן, פטורים מכל התורה כולה. נאמר, חרש ששבר חלון, אני לא יכול לחייב אותו בכסף. חרש ששבר איזה חפץ, אי אפשר לבוא לתבוע אותו. למה הוא חרש? שוטה, אדם משוגע. משוגע שעשה נזק הוא משוגע, מה נעשה הוא משוגע? כל מה שהוא עושה הוא פטור. משוגע על פי התורה, מה שיעשה פטור. חרש מה שיעשה פטור. אבל חז"ל אומרים, אם האיש הזה פעם היה שומע ונהיה חרש והזיק, הוא חייב. למה? כי הוא פעם שמע. אם פעם שמעת, תמיד אתה יכול לחזור לשמוע. אתה לא יכול להתחבות בזה שעכשיו אתה חרש. למה? כי פעם שמעת. מי שפעם היה טוב, יידרדר, תמיד אתה יכול לתבוע אותו. אתה חייב כמו טוב, לא כמו אדם שיידרדר. כי מי שהיה לו מעלה חזקה או מעלה גבוהה, תמיד אפשר לתבוע אותו על פי המעלה שהייתה בו. אותו דבר זה יסוד גדול. כל ניסיון קשה שאדם עובר, נסתכל, הסבות שלנו, סבות של כל אחד, אלה שעברו את השואה, אלה שעברו איסורים. כמה שהסבא שלך היה יותר צדיק, כמה שהסבא שלך עבר יותר איסורים, כמה שהסבא שלך עבר דברים יותר קשים, הוא הנחיל לילדים שלו דרך יותר קלה לעבור דברים יותר קלים בחיים. אם אתה באת ממקום שאף פעם לא עברת דברים קשים, לא עברתם במשפחה כלום קשה, מתי שאתה מתמודד עם החיים הרבה פעמים, הרבה יותר קשה לך. כי אין לך את הדרך הקלה שהסבות שלך סללו לך ללכת בדרך הזאת. אפילו לאו דווקא דרך שהסבות שלך היו צדיקים או חסידים. נסתכל על אנשים שעברו את השואה או דברים קשים, מתו בייסורים וכך וכך.
אחרי כן הנכדים שלהם יותר קל להם. למה? האהובות שלהם סללו להם את הדרך. לכן מתי שאתה נמצא באיזה התמודדויות בחיים, התמודדויות קשות, אתה צריך לדעת, ההתמודדויות הן קשות לך, אבל אתה מקל על הילדים שלך הלאה. אדם לא יכול להיות אגואיסט, לומר, אני רק רוצה נוח וטוב לי. אדם צריך להסתכל גם, קשה לך, אבל תסתכל על דורות הבאים שאתה מקל עליהם. חייב אחד לשבור את הקושי, חייב אחד לשבור את המצור, חייב אחד שישבור את הדברים הקשים בשביל שילך קדימה. לפני כמה שנים דבר פשוט, נסענו פה בניו יורק במונית, והנהג מונית בדרך התחיל לפקוט, לומר, קשה לי, קשה לי, קשה לי. אמרנו לו, מאיפה באת? הוא אמר, מפורטו ריקו, מאיזה מקום? איזה מקום בדרום אמריקה. אמרנו לו, אז תחזור לשם, כל כך קשה לך, תחזור לשם, מה אתה נשאר פה? הוא אמר לנו מילה שכל הזמן חושבים עליה, טיפשו, אדם פשוט, אדם הלך, נהג, עגלון, אמר מילה שיש בה כל כך מוסר. הוא אמר לנו, אני, אין לי איפה להגיע בחיים, הכי הרבה יכול לנהוג במכונית, לפחות אני עושה דבר אחד טוב, הילד שלי אולי מת פה, אולי יצליח, אולי יהיה לו משהו יותר טוב, אני סובל שלילד שלי יהיה יותר טוב. מילים פשוטות, מילים של נהג, הלך פשוט, אבל כמה מוסר יש בזה. לפעמים טוב לך לסבול שהילד שלך יהיה לו יותר טוב. לפעמים טוב לך שיהיה לך קושי שלהמשך שלך יהיה יותר נוח, שלהמשך שלך יהיה יותר טוב. אדם לא יכול להסתכל רק על טובת עצמו. אדם לא יכול להסתכל רק על הנוחיות שלו. אדם לא יכול להסתכל רק מה טוב ונוח לי. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו. הוא קחנה מהתמיים, מה שאברהם אבינו בידיים שלו עשה, הוא השתדל בעצמו, יקל על הילדים שלו, בקלות בעל הילדים שלו. מה שהוא עשה על ידי שליח כבר זה יותר קשה לילדים שלו. מה שאתה עושה בשלמות, אתה מקל על הדורות הבאים. מה שאתה עושה על ידי שליח, או מה שאתה עושה לו בשלמות, יותר קשה. אולי אפשר עוד להביא דקדוק וחידוד על הפסוק, יקחנה מעט מים ויחצו רגליכם ואחר תעבורו. מה הפירוש יקחנה מעט מים? אברהם אבינו אומר לאותם מלאכים שבאו מחופשים לערבים, לישמעאלים, לעוברי דרכים. הוא אומר להם, יקחנה מעט מים ויחצו רגליכם. אברהם אבינו רואה שלושה ישמעאלים, שלושה עוברי דרכים, מלוכלכים ברגליים, אטומים, קשים. אברהם אבינו לא רצה להכניס אותם לביתו, פחד שהם עובדי עבודה זרה, שם אותם מתחת לעץ, פחד להכניס אנשים רשעים לבית שלו. אברהם אבינו רומז להם, תחזרו בתשובה. אותם אנשים אטומים, איך יחזרו בתשובה? קשים, הראש אטום, חתום, סתום, הראש לא יכול להיכנס בו כלום. אברהם אבינו רומז להם רמז גדול. איזה רמז אברהם אבינו רומז להם? ידוע, היה אחד התנאים הגדולים, שהוא היה תנא הגדול של עם ישראל. אחד האנשים הקדושים שהיו בעם ישראל. היה לנו בעם ישראל שתי אנשים קדושים. אחד קראו לו משה רבנו, שהוא התורה שבכתב, ספר תורה, התורה שבכתב זה משה רבנו, והיסוד של תורה שבעל פה זה רבי עקיבא. רבי עקיבא, יסוד של תורה שבעל פה. מה היה רבי עקיבא חזל מספרים? רבי עקיבא היה רועה צאן, היה איש פשוט, היה שונא תלמידי חכמים. מה היה אומר רבי עקיבא? מיתן לי תלמיד חכם, מיתן לי רב, ונשחרר כחמור. חזל שואלים, למה כחמור? כלב נושך, חמור לא נושך, אלא חזל אומרים, כלב נושך, לא עושה חור בבשר. חמור נושך ושובר את העצם. רבי עקיבא שנא תלמידי חכמים שהוא רצה לשבור את העצם שלהם, רצה להכחיד את התורה. רבי עקיבא היה רועה צאן בבית של כלב השבוע. חז"ל אומרים למה קראו לכלב השבוע כלב השבוע? כל מי שהיה רעב ככלב והלשון שלו בחוץ ככלב, היה נכנס לביתו של כלב השבוע השיר הגדול והיה יוצא שבע. לכלב השבוע הייתה בת יחידה, קראו לה רחל, והייתה צעירה בת 16 או כמה. ורבי עקיבא היה בן 40 שנה, אדם פשוט, רועה צאן, הפועל הפשוט ביותר של כלב השבוע בכל העסקים שלו. ורחל ראתה שאותו עקיבא, הרועה צאן, צנוע ומייל. השאילתות של רבי גאון שואלים, הראשונים שואלים, מה זה צנוע ומייל? מה פירוש צנוע ומייל? הם אומרים ככה, לא היה בו הרבה מידות טובות, לא היה כלום, אבל מה שהוא היה עושה בשלמות. היו אומרים לו, לך תביא כוס, הוא היה הולך, מביא כוס, את הכוס כמו שצריך. לא היה מביא חצי כוס, לא היה שוכח בדרך להביא את הכוס, הוא היה מביא כוס כמו שצריך. היו אומרים לו, תלך לשם, הוא היה הולך בשלמות לשם. מה שהוא היה עושה, הוא היה עושה בשלמות. יש אנשים שעושים אלף דברים, אבל בסוף לא עושים כלום. אף דבר לא מושלם. הם הולכים להביא את הכוס, הם נופלים בדרך, מרימים, מחזירים. בסוף עוד 3-4 ימים הכוס יגיע לפה, אבל לא בשלמות. רבי עקיבא, כל מה שהיה עושה,
היה עושה בשלמות מוחלטת שאין כדוגמתו, צניע ומים, אצלו כל דבר היה צניעות, פשטות, אבל עושה את זה הכי טוב שיש. אותו בת של רבי עקיבא, אותו בת של כלב הסבוע, באה לרבי עקיבא ואמרה לו, שהוא היה בן 40, בור ועם הארץ, לא שנה, לא למד, בור ועם הארץ. אמרה לו, אם תלך ללמוד תורה, אני אלך להתחתן איתך. הוא אמר לאבא שלך, לא יסכים. את האישה, בת העשירה בעולם. איך אני אתחתן? איך תתחתני איתי? היא אמרה לה, אני מבטיחה לך, תקבל עליך עוד תורה, אני מתחתנת. הוא אמר, אני הולך לישיבה ללמוד תורה. הלכו והתחתנו. אבא שלה שמע שהתחתנה עם הרועה צאן הפשוט שלו, נידע אותה מכל כספו. עשה נדר שהיא לא תירש אותו בפרוטה. איפה ישנו? התחתנו. אין להם בית לישון, אין להם איפה להיות, אין להם כלום. מה עשה רבי עקיבא? רבי עקיבא לקח אותה איפה שיש כל החמורים והפרות והעזים, שם הלכו לישון. הגמרא אומרת איך הם היו מתפרנסים. הגמרא אומרת היה לה שיער יפה, רבי עקיבא היה גוזר את השיער שלה והיה מוכר את זה בשביל להביא אוכל לאכול. עד כדי כך הם היו בעוני גדול. הגמרא מספרת פעם רבי עקיבא ראה את התבן על השיער של אשתו, הוא אמר לה, יבוא יום שאני אעשיר ואני אקנה לך ירושלים של זהב על המצח שלך. מה זה ירושלים של זהב? זה טס מזהב שכל ירושלים מצוירת עליו. והגמרא מספרת, עבר שנה, עבר שנתיים, רבי עקיבא לא הולך ללמוד תורה. הבטיח לה שילך ללמוד תורה. היא באה ואומרת לו, תלך ללמוד, הבטחת לי שתלך ללמוד תורה, למה אתה לא הולך? הוא אמר לה, אני מתבייש, איך אני אלך? אני לא מבין כלום. הלכתי פעם, פעמיים, לימדו א' ב', אני לא מצליח א' ב' ללמוד. איך אני אלמד תורה? המשיך רבי עקיבא עוד קצת לעבוד להיות רועה צאן, להביא פרנסה לבית. יום אחד הוא רואה סלע גדול שטיפות נוטפות על הסלע, טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. עבר כמה חודשים, עוד פעם עובר שמה, והוא רואה הסלע הגדול הגדול הגדול, הטיפות הקטנות שנפלו עליו עשו חור, וכל הסלע נפקע בפנים ונהיה בתוכו חור. אמר רבי עקיבא, אם טיפות של מים עושים חור בסלע, ודאי שהתורה יעשו חור בראשי ובליבי, ואני אוכל להבין את התורה. עזב את הכל, הלך לישיבה, ישב בישיבה 12 שנים רצוף, ועוד 12 שנים רצוף, ונהיה רבי עקיבא הגדול שיש. מה אנחנו רואים? טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה? עושים חור בסלע הגדול ביותר. זה מה שאומר אברהם אבינו למלאכים. יוקחנה מעט מים, אתם אטומים, עוברי דרכים, סתומים בראש שלכם, לא מבינים כלום, לא חושבים כלום, מאמינים רק בעוברי דרכים, בהליכה, בהשתדלות, שאתם משתדלים ומצליחים, לא. תאמינו שאם טיפה ועוד טיפה עושה חור בסלע, גם בלב יעשה ותוכלו להתקרב וללמוד תורה. זה מה שאומר רבי עקיבא, יוקחנה מעט מים, ואחצו רגליכם, תרחצו את הרגליים שלכם מהסית רחה מכל הדברים הרעים, ואחר תעבור, אחר כך תראו שתוכלו לעבור ולהתקרב ולעלות ולהתעלות למקומות ולדברים הגדולים והקדושים ביותר. מתי שאדם מאמין שיש לו כוח לשנות ויש לו כוח להשתנות, אין דבר גדול יותר מזה שאדם יש לו אמונה לשנות ולהשתנות, זה הדבר הגדול ביותר. וזה מה שאברהם אבינו רומז למלאכים, יוקחנה מעט מים, רחצו רגליכם ואחר תעבורו, זה סייעתא דשמיא הגדולה שאדם יכול להצליח ולעלות. אולי אפשר עוד דבר לדקדק ולומר את פרשת השבוע. המלאכים אומרים לאברהם אבינו, כעת חיה, אברהם אבינו היה בלי ילדים, כעת חיה ולשרה בן, שנה הבאה בזמן הזה, שרה אשתך יהיה לה בן. שרה אמנו צוחקת, ותשמע שרה ותצחק בליבה לאמור. שרה אמנו צוחקת. כל המפרשים שואלים, השם מבטיח לך בן לאברהם ואת צוחקת? מי יכול לצחוק? איפה האמונה בקדוש ברוך הוא? צריכה לשמוח, לא לצחוק. מה זה לצחוק? והרי צריך לדעת יסוד גדול. אם אתה הולך לצדיק שיברך אותך, אם אתה מאמין, הברכה תתקיים. אם אתה לא מאמין, לא משנה כמה הצדיק גדול, הברכה לא תתקיים. ברכה יכולה להתקיים, יש כלי קיבול שהברכה יכולה לחול בו. אם אין אמונה, הברכה לא יכולה לחול באדם. אדם צריך להאמין בכדי שהברכה תחול עליו. אז אם אתה לא מאמין, איך הברכה תחול עליך? שרה אמנו השם אומר לה, לאברהם שנה הבא ילך בן, ושרה אמנו צוחקת, איך אפשר כזה דבר? איפה האמונה של שרה? חז"ל אומרים ששרה אמנו היה לה עוד שם, עסקה, מה זה עסקה? שהייתה שוחה ברוח הקודש, אז איך היא צוחקת? זה לא יפה ששרה אמנו תצחק על מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם. אולי אפשר לפרש ולומר כך. הגמרא אומרת,
על דוד המלך. דוד המלך היה אומר, בכל יום ויום, דוד המלך היה רוצה ללכת לבתי תיאטראות ובתי קרקסאות, והיה בסוף הגלוב מוליכות אותו לבית מדרש. כל המפרשים שואלים, דוד המלך הצדיק הגדול שכתב את ספר התהילים, בבוקר רוצה ללכת לקרקס, לבתי תיאטראות, אפילו האנשים הריקים והפוחזים הולכים בלילה, בבוקר הולכים לעבודה, הולכים לעשות דברים, לקום בבוקר ודבר ראשון דוד ירצה ללכת לבתי תיאטראות, לבתי קרקסאות, והרגליים שלו בסוף לוקחות אותו לבית כנסת, לישיבה, מה זה בבוקר רוצה ללכת לכאלה מקומות? לא נאה ולא יאה לדוד המלך. מה זה כל בוקר? כל בוקר, 7 ימים בשבוע, רוצה ללכת לקולנוע, לקרקס. זה לא מתאים לדוד המלך. ובסוף הרגליים לוקחות אותו לבית מדרש. איך אפשר לומר כך? אלא התשובה היא כך. דוד המלך היה קם בבוקר. הוא ידע שהשטן, היצר רע, הולך להילחם בו בכל הכוח, שאותו יום לא ימד תורה, לא יעשה מצוות, לא יעשה מעשים טובים, לא יעשה כלום. מה עשה דוד המלך? הוא היה קם בבוקר. היה אומר, היום אני הולך לקרקס בבוקר. היום אני הולך לקולנוע בבוקר. השטן היה שומע את זה, אומר, לא צריך כלום על דוד. לא להפריע לו, לא ללכת לישיבה, לא לעשות, הוא הולך לקרקס, נעזוב אותו. השטן היה עוזב אותו, היה מסתובב, הולך לישיבה ללמוד תורה. ככה היה עושה דוד המלך. על פי זה אפשר לפרש ולומר, שרה אמנו שמע שאלוקים מבטיח שיהיה לה בן זכר. מה אמרה שרה? אוי ואבוי, עין הרע יבוא. שרה אמנו יותר מגיל 90, פתאום תהיה בהיריון. גיל 90 תהיה בהיריון, עין הרע זה דבר הקשה ביותר. אין דבר בעולם יותר קשה מעין הרע. הגמרא אומרת שפעם שתי רבנים הלכו לאיזה בית קברות. רב אחד שאל את הרב השני, איך כולם פה מתו? אמר לו הרב, 99% מתו מעין הרע. אחד הגיע הזמן שלו למות מהעולם. 99% מבית קברות מתו מעין הרע. אחד רק הגיע התאריך שלו למות. איך אפשר להבין, עין הרע יש לזה כוח כל כך גדול. אמרה שרה אמנו, אם כולם ידעו שאני עומדת להיות בהיריון, אם כל העולם יתחיל לדבר, שרה עומדת להיות בהיריון, אם גם אני אחשוב שאני הולכת להיות בהיריון, אני אעשה לעצמי עין הרע. אדם עושה גם לעצמו עין הרע, צריך לדעת את זה. מה אמרה שרה? שרה אומרת, איך אני אהיה בהיריון? למה צחקה שרה למור? היא רק למור אמרה את זה בפה, אבל בלב היא האמינה שהיא תהיה בהיריון. מי שידקדק בפסוק יראה, למה צחקה שרה למור? למור היא רק אמרה את זה, אבל בלב שלה האמינה שהיא תהיה בהיריון. לכן אדם צריך להיזהר בכל כוחו מעין הרע. אין דבר מסוכן ואין דבר מחריב ואין דבר משחית ואין דבר מקלקל יותר מעין הרע. מתי שאדם נזהר מעין הרע, יש לו סייעתא דשמיא גדולה. נסתכל עוד בפסוק ונראה מה אומרת שרה. צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע וצחק לי. מתי שהקדוש ברוך הוא, שרה ראתה שנולד לבן וקוראים לו יצחק, מה היא אמרה? צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע וצחק לי. מה הפירוש צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע וצחק לי? אולי אפשר לפרש ולומר כך. היה לכהן גדול את האפוד על החזה שלו. מה זה האפוד? היה באפוד את השמות ראובן, שמעון, לוי, 12 שבטים. וגם היה השם של אברהם, יצחק ויעקב. מתי שבני ישראל היו רוצים לשאול שאלה, היום יש מחשב, הכל לוחצים בכפתורים, יודעים דברים. להבדיל, המחשב הראשון היה אצל בני ישראל במדבר, החושן והאפוד. מתי שהיו רוצים לשאול, לצאת למלחמה או לא, הכהן גדול היה נכנס איפה שהחושן של הכהן גדול והאפוד, הוא היה שואל, לצאת למלחמה, האותיות כן או לא, היו כמו מהירות בנס, על השמות ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ואז הכהן היה אומר, רש, שין, תו, אוסף את המילים, ורואה את התשובה של הקדוש ברוך הוא. אבל אם נסתכל בכל החושן, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, כל השמות, איזה מילים חסרים בכל האפוד? צחוק, צדיק, חט, קוף. אין את זה לא בכל ה-12 שבטים, צדיק, חט, קוף, אין את זה. אז מתי ששרה נולד ליצחק, מה היא אמרה? צחוק עשה לי אלוקים. עכשיו יש בתוך החושן והאפוד גם את האותיות צחוק. כל השומע וצחק לי. עכשיו יהיה צחוק, צחק לי, ישמחו שיש גם צחוק בתוך האפוד, שאפשר גם תשובות של צחוק להיות בתוך האפוד. וזו השמחה שהיה שרה אמנו שמחה. כל השומע וצחק לי, ישמח שעכשיו נוסף בתוך האפוד את האותיות צחוק, שזה דבר גדול וקדוש בשביל העתיד של עם ישראל. לכן שרה אמנו באותו יום שמחה שמחה גדולה. נמשיך ונפרש ונאמר, מתי שהמלאכים הלכו לסדום להחריב את סדום,
אנחנו אומרים לא, תתנהג בתעוזת נפש גדולה, במעלה גדולה ביותר. הרי סדום היו רעים וחטאים לפני השם. סדום היה להם כל מיני כללים. איזה כללים? לא מכניסים אורחים. ואם כבר בא אורח והכניסו אותו, יש שיטת הכנסת אורחים. איזה שיטת הכנסת אורחים? אם בא אורח נמוך, מביאים לו מיטה גדולה. אומרים לו, תשאל, אבל הוא נמוך, אומרים, אי אפשר, חסר במיטה קצת מקום. היו באים כמה סדומיים, תופסים לו הרגליים והידיים, מושכים אותו, שהמיטה תהיה שלמה, מלאה באדם. מושכים, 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 עד שמפרקים לו הידיים והרגליים. זה ככה היו מכניסים אורחים. ואם בא היה אדם גבוה וגדול, שמים לו מיטה קטנה, אומרים, זה מיטה קטנה, אי אפשר שהרגליים יהיה בחוץ. חותכים לו את הרגליים ואת הידיים, ככה היו עושים הסדומיים. לא היו יכולים לראות אורחים. ומי היחיד שהיה מכניס אורחים? לוט. לוט היה לו מידות טובות מאברהם אבינו, שהוא היה מכניס אורחים. מתי שהמלאכים באו לביתו של לוט, לוט סגר את הדלת, שמעו כל הסדומים שיש מלאכים, יש אורחים אצל לוט. באו כל העיר כולה, דפקו בדלת, ואמרו ללוט, תיתן לנו את המלאכים, את האורחים, אנחנו רוצים אותם. לוט אמר להם, אני אתן לכם את הבנות שלי, ואותם לא. לוט היה לו בנפש שלו הכנסת אורחים גדולה ביותר. האנשים שסדום אמרו בשום פנים ואופן, רוצים רק את האורחים שבאו, אנחנו רוצים לעשות בהם עוונות, מעשים רעים, להרוג אותם, לעשות להם כל הרע. לוט לא הסכים בשום פנים ואופן. ואז כתוב, יש שם פסוק שזה סגולה גדולה, כל אדם שיש לו איזה צרה שרוצים לפגוע בו, רוצים להזיק לו, כתוב בספרי הקבלה סגולה, להינצל מדברים רעים, לומר את הפסוק, ואת האנשים אשר פתח הבית יקו בסנוורים מגדול ועד קטן, והילאו למצוא את הפתח. הפסוק הזה הוא סגולה, מי שרוצים להזיק לו, מי שיודע שפלוני רוצה להזיק לו, פלוני רוצה להזיק לו, או מי שרוצה לעשות לו רע, לומר את הפסוק הזה, ואת האנשים אשר פתח הבית יקו בסנוורים מקטן ועד גדול, והילאו למצוא את הפתח. פרשת השבוע, הפסוק הזה סגולה, להינצל מאנשים רעים. וכך ניצלו לוט וכל המשפחה שלו, כתוב בפסוק, שהמלאכים לקחו את לוט בידו, את אשתו בידה, ואת בנותיו בידיהם, וככה הצילו אותם, החריבו את סדום ועמורה. אז צריך לדקדק. בתורה אין סתם מילים, אין סתם פסוקים. כל מילה שכתובה בתורה מדוקדקת. למה צריך להגיד, לקחו את לוט בידו, את אשתו בידה, את בנותיו בידיהם, איך יקחו אותם ברגליים? ביד מחזיקים בן אדם. אדם שרוצה לקחת אדם ולזרז אותו, מחזיק אותו ביד והולך איתו. ביד, אז מה איך כתוב? ויקחו את לוט ברגליו, ויקחו את לוט בגרונו, בידיו, לוקחים בידיים. אז למה התורה מדקדקת בידיו? או שלא יכתוב כלום, ויקחו את לוט. בשביל מה מדקדקת ולהגיד בידיו? והתשובה היא כך, אפילו שצריך להיות לך נס, לא יהיה לך נס אם אין לך משהו שבזכותו יהיה נס. אדם רוצה להרים איזה ארון גדול, אתה צריך מקום להחזיק בכדי להרים אותו. אם לא יהיה לך מקום להחזיק, לא תוכל להרים אותו. אותו דבר, אתה רוצה שיהיה לך נס, אין בעיה, יהיה לך נס. אבל צריך איפה להחזיק שיהיה לך נס. צריך שיהיה לך איזה זכות שבזכות הדבר הזה יהיה אפשר להחזיק שיהיה לך נס. אין סתם נס, צריך שיהיה לך איזה זכות ששם יהיה אפשר לתפוס ולהרים. אותו דבר לוט ובנותה ואשתו. לוט היה רשע. אבל היה לו איפה להחזיק אותו, איפה? בידיו. מה הוא עשה בידיים שלו? חסד. כמה שלוט היה רשע, בידיים שלו הוא עשה צדקה, עשה חסד. לכן החזיקו בידיו, ביד אשתו, ביד בנותיו, בזכות הידיים. זה היה מקום להחזיק בכדי להינצל. אם לא היה את הידיים שעושות חסד, לא היה מקום להחזיק, לא היה מקום איך להינצל. אז אדם שרוצה שיהיה איתו נס, נס וסייעת הדשמיה ודברים גדולים, הוא צריך שיהיה לו הכנה לזה. אם אין לו הכנה לזה, לא יהיה לו זכות, לא יהיה לו סייעת הדשמיה, לא יהיה לו איך להצליח. לכן אדם צריך לעשות השתדלות גדולה ביותר, שיהיה מקום של אחיזה. אם אין מקום של אחיזה, לא יהיה לאדם סייעת הדשמיה. מי שרוצה צדיקים עוד לומר דבר? רוצים לשאול עוד משהו בפרשה, כן? לא שמענו, סליחה. ברוך אתה אומר, מלך העולם שקורא פה. יותר מכך, מה קרה אצל הבנות של לוט? זה דבר מפחיד ביותר. הבנות של לוט התחבאו עם לוט על הר, חשבו שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם. נתנו לאבא שלהם לשתות יין, השקו אותו, ואז בלילה היו איתו, ומזה נולד בן, ומזה יצא מלך המשיח. אבל זה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מבלבל את השטן שלא יהיה מקום הסיטרה אחר איפה לתפוס.
רבי שלום מלול, מה קורה צדיק? נו, רבי שלום מלול לצדיק. נו צדיקים. עוד מעט חיים, עוד מעט. אני רוצה לשאול לומר עוד דבר. פרשת השבוע, עקדת יצחק. עקדת יצחק זה דבר גדול ביותר, ועקדת יצחק, לזרות תזכור, זה הדבר שאנחנו יום יום זוכרים, עקדת יצחק. שאלנו לפני כמה שנים, למה קוראים לזה עקדת יצחק? למה עקדת יצחק? היה צריך להקיב הקרבת יצחק. מה זה עקדת יצחק? למה אומרים, עקדה, מה זה עקדה? עקדה, קושרים, לעקוד, לקשור. למה עקדת יצחק? לכל איזה שם אחר. העלאת יצחק לקורבן, מה זה עקדת יצחק? אז חשבנו לפרש ולומר כך. אנחנו כל היום אומרים לקדוש ברוך הוא, תזכור את עקדת יצחק. מה זה תזכור את עקדת יצחק? יש יצר הרע גדול, קשה להתמודד איתו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה בא אלינו בתלונות ובטענות, למה עשית כך, למה עשית כך? יש לקדוש ברוך הוא תלונות עלינו וטענות. אנחנו אומרים לו, ריבונו של עולם, אברהם אבינו הגדול, מתי שלח לשחוט את יצחק? יצחק אמר לו, אבא, אתה עומד לשחוט אותי, אני פוחד, פתאום אני אקום ויברח לך. תקשור אותי, תעקוד אותי, שאני לא יכול לברוח לך. אז אנחנו אומרים, עקדת יצחק מהפירוש, ריבונו של עולם, למה אתה בא אלינו בתלונות? אפילו יצחק היה צריך לקשור אותו. עקדת יצחק היה צריך לעקוד אותו, אם לא, הוא היה בורח לאברהם. אז איזה תלונות יש לך שעשינו איזה עבירה? לכן מה אנחנו אומרים, עקדת יצחק, ריבונו של עולם, תזכור לנו, עקדת יצחק צריך לעקוד בשבילו לעשות עבירות צדיק. אז אתה, מאיתנו, מה אתה רוצה? אז עקדת יצחק זה ללמד רחמים על עם ישראל, לכן קוראים לזה עקדת יצחק. ואנחנו אומרים שאברהם אבינו, מתי שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעקוד את יצחק, מיד הלך וחתך עצי עולה. הרי היה צריך ללכת כמה ימים, תחתוך עצים שם, למה אתה חותך בבית שלך? אמר אברהם אבינו, עכשיו אני חם לעשות מצווה. אם אני אלך כמה ימים, אולי אני אקר. יותר טוב, עכשיו אני אחתוך, והעצים האלה יהיו חמים שחתכתי אותם בחמימות, ולא עד שאני אגיע לשם, שאז יהיה בקרירות. כך אמרנו גם בצדקה. מתי שבאים לאדם אומרים לו, תתרום כסף. אז צריך לקחת לו מיד את הכסף. אסור לבוא מחר, מחרתיים, עוד שבוע ימים. למה? כי ברגע שהוא תרם, אולי קצת כאב לו, פעם אחת יכאב לו. אבל אם עוד שבוע ימים יכאב לו כמה פעמים. לכן תרם, תיקח עכשיו. יגיד לך, תבוא מחר, לא טוב, עכשיו. אחרי כמה ימים יכאב לו עוד כמה פעמים הצדקה שהוא נתן. לכן כתוב, נתון תיתן לו, נתון, תרמת, נתון, תיתן, עכשיו תיתן. אם לא, ולא יראה לבבך, בתיתך לו, אחר כך יראה לך בלב, ויכאב לך הלב שאתה צריך לתת, זה יכאב לך כמה פעמים. לכן נתון, תיתן עכשיו, תיתן לו עכשיו, אל תדחה את זה עוד. ולא יראה לבבך. וכך גם אברהם אבינו מיד חתך את העצים. אנחנו חושבים מחר זה ההילולה של בעל האיסורים, כן? רב לב בעל האיסורים, מחר זה ההילולה של היוצאית שלו. כן, אנחנו לא בטוחים, כן או לא? כן? מחר זה רב לב בעל האיסורים. נו, אני רוצה לומר עוד דבר. כן? כמו שאמרנו מקודם, אברהם אבינו ידע ששם אין מה לעשות, אבל הוא פתח את הדרך לדורות הבאים, שאם בדורות הבאים יהיה איזה אסון, אז אם יש 40 ינצלו, 50 ינצלו, הוא סלל מסלול, שעל המסלול הזה יהיה אפשר ללכת. חולה, הוציא את השמש מן הארתיקה, כל הדברים שיכולים להיות קשים היו, ואברהם אבינו עם כל זה הלך ועשה הכנסה טובה. שבוע שעבר... כבודו, גיסו של שמעון, כן? בשם להיות לך, שבוע שעבר, כתוב שהקדוש ברוך הוא מרתיע לאברהם, שמצרים יקרב לך זרע, שם היה כתוב שהוא צחק גם כן בליבו. אז אברהם צחק על זה לפני זה, הצרה. אתם רואים, אברהם צחק יותר משרה. אז אברהם צחק טוב, צחק. אבל אחרי שאברהם צחק וראה שיש שני, שרה בטוח לא צריכה לצחוק. אתם מבינים? כן, אבל הוא היה ראשון. למה כזה ראשון? אפשר להבין. שני, אי אפשר להבין. אתם מבין צדיק? כן, כן.
נו. אז כבודו, המפרשים שואלים את זה, המפרשים אומרים כך. אם אלוקים מצווה אדם לעשות מצווה, קשה לו. אם אדם עושה לבד, מצווה קל לו. קל לו. עכשיו כבודו לבד יחליט לתרום כוס לבית כנסת, יהיה לך קל. יבוא מישהו יגיד לך, תתרום כוס, יהיה לך יותר קשה. מתי שמצווים אדם לעשות דבר, הוא לא רוצה. מתי שאדם אומר לבד, קל לו. אז אם אלוקים לבד היה, אם אברהם לבד היה עושה ברית מילה, זה היה קל לו. מתי שאלוקים אמר לו, תעשה, זה היה קשה וזה היה ניסיון. כבודו, ענינו תשובה רבע שעה. כן. זה לומר מה שכבוד הרב אמר על העניין של בו. שהייתה לו עזרה למעסיק חברים, למעסיק חברים שלו, שחוב בלד הכלים. לא רק שזה, זה כנגד זה, שיש אחיזה לחיצוני, ויש כנגד זה אחיזה לגושה. ובנוסף לזה הוא בנה את הכלי שלו. אפשר לומר בקשר מה שהרב, כבוד הרב אמר, המים, המים, שני הבקבוקים של המים. זה שגם איש עשיר, שהיה פעם עשיר, ואז הוא נעשה פחות עשיר, הוא יכול עוד פעם להתעשר יותר בגלות מהאיש שהיה שפעם לא היה עשיר. כן, כל דבר. גם אדם שפעם היה זמר, הוא הפסיק להיות זמר, קל לו להיות זמר. כל דבר, אדם שפעם היה דבר, נפל, הוא יכול לחזור לזה יותר בקלות. ביקש לשאול עוד הרב לגבי אברהם אבינו עליו השלום, הוא אמר לי, הוא לא עשה ברית, ובגלל שהוא לא עשה ברית לא היו לו ילדים, ובגלל שהוא עשה את הברית אז נולד לו יצחק. האם זה בגלל שהוא עשה את הברית? גם, כן, זה גם אחד הסיבות. כי יצחק אבינו היה תמים, היה תם. יצחק היה תם. טוב. כן, זה... כתוב שאברהם אבינו חברת זקרת המלאכים, אברהם אבינו, והם נצבים עליו. אם נצבים עליו, למה צריך לרוץ עליהם? הם נצבים עליו, זאת אומרת, עומדים בידו. כאילו תקרא טוב את הפסוק. מערבבים שתי דברים. עוד דבר, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. הוא יודע שזה הקדוש ברוך הוא עוזב אותו והולך ל... מפה חז"ל אומרים שגדול הכנסה לאלוקים יותר מקבלת פני השכינה. חז"ל אומרים, יותר גדול הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני השכינה. שאלוקים מדבר עם אברהם, אברהם אומר לאלוקים, תחכה רגע, יש לי אורחים. מי רוצה צדיק? כן. נשמעים? להביא את הצון, לעשות את סודר המלאכים, רץ עד מעט המכפלה. אני אף תאורים לזמן ארוך. כי זה בשביל להביא להם לאכול. פעם חידשנו פה יסוד גדול מאוד מאוד. אברהם אבינו מה אומר למלאכים? שמה הוא יביא להם לאכול? לשונות. הכל, תגידו לנו מה אומר להם לאכול. שלוש לשונות, טוב. אחד, שתיים? חמאה. חמאה. שלוש? שלוש? לושי ואפי עוגות. לושי? תגידו לנו הפסוק בדיוק. לושי, את הפסוק, פסוק, אותיות מחכימות, פסוק. פסוק צדיק. נו, איפה ישראל פרץ? איפה ישראל? איפה ישראל פרץ? לא שומעים? בדרך? ויום אמרי, שלוש שאים, קמח סולת, לושי ועשיר. מה הוא אומר למלאכים? אקחה פת לחם. אברהם אבינו אומר למלאכים, אני אתן לכם לחם לאכול. לחם. מה הוא אומר לשרה, לושי ועשיר עוגות? מתחיל לחם, גומר עוגות, בסוף מה היא מכינה?
מה היא מכינה בסוף? רבי בן ציון נו צדיק, אתה זריז את הפורום. פלג גדול. אברהם אבינו אומר למלאכים, אני אביא לכם לחם. אומר לשרה, תכיני עוגות, ובסוף מה הוא מביא להם? מה הוא מביא להם? שמעת מצות? יעקב. יעקב קוראים לך, כן צדיק? נו. אליהו, נו. איפה? בסוף הוא לא מביא להם אף לחם, כלום. הוא אומר להם לחם, אומר לאשתו תביא מצור ותביא עוגות. איפה לא? מוצא פיך תשמור, אברהם אבינו אומר אני מביא לכם לחם. אחר כך אומר לאשתו תעשי עוגות, אחר כך מביא להם כלום. מה? שרה הייתה רשי אומר. שרה הייתה קמצנית כבודו. אפילו שחזם אומרים, נשים אינם צרה ברוכים, פירשנו על זה לפני כמה שנים פירוש עצום. שרה לא הייתה קמצנית. הביא בשר, אותו פנימה. מה? הוא הבטיח להם בשר לפני. נו. נו, אבל תסבירו לנו. אברהם אבינו, אדם מה שאומר בפה צריך לעמוד. אברהם אבינו אומר למלאכים, אני מביא לכם לחם. זקנים רעבים, באים בדרך, אומר להם, אני מביא לכם לחם. אחר כך אומר לשרה, תכין עם עוגות. מה זה עוגות? רש"י אומר, פת הבא בכסנים. תסתכלו מה רש"י אומר על עוגות, פת הבא בכסנים. מה פירוש פת הבא בכסנים? זה דבר ששמים איזה מי פירות. מי פירות שזה מברכים על זה בוהם למזונות, בסוף הוא לא נותן להם כלום. אז המפרשים אומרים ששרה אותו יום פרסה נידה, ואז היא תימה את העיסה, ואז הוא לא יכל להביא את זה. אבל בכל אופן, למה? נו, מי יזכור? פירשנו לפני 16-15 שנים על זה. נו, רבי דוד, מי רוצה לענות תשובה? כן, רבי אילן? בכל, כן צדיק, כל הכבוד אילן. כל הכבוד צדיק, נו, בכל. נו, רבי אילן. אז אתם רק זוכרים הברקה. ואברהם אבינו רץ להביא את הבשר עד מערת המכפלה, שזה הרבה דרך, בטוח כבר הלחם מתחמם. אלא הפירוש הוא ככה, אברהם אבינו הביא את המלאכים לבית שלו. הוא חשב שהם אנשים רגילים. אמר נביא להם לחם. מה אומרים ברכת המזון? מברכים את הארץ. ארץ טובה וברכה, ברכה לארץ. אם המלאכים מברכים את הארץ, יש להם חלק בארץ, בתבואה, בכל הדברים. אברהם אבינו אחר כך אמר, אולי הם אנשים לא רגילים מלאכים. לושי ועשי עוגות. ברכת המזון, לא ברכת ברכת על המחיה, לא צריך ברכת המזון. ואחרי כן לא הביא להם כלום. כי אם היו מברכים, היה בזה, ראינו את זה פעם באיזה ספר עתיק, לא זוכרים את השם של הספר. אתם מבינים, רבי בן צי, הבנתם? אברהם אבינו פחד, אם יברכו ברכת המזון, יש להם שותפות בברכה של האדמה. אבל הוא יביא להם דבר יותר יקר. לא משנה. כבודו ייתן להם אפילו יהלומים, אבל לא ייתן להם חלק בברכה של האדמה. מה יותר טוב? נשאל את כבודו שאלה. נאמר, יש לכבודו $1,000,000. מה יותר טוב, לתת $1,000,000 ולהפסיד את הברכה, או להשאיר את הברכה ושיהיה לך $1,000,000. ודאי שהברכה תישאר. אם הברכה נשארת, יבוא עוד 100,000,000, לא 1,000,001. כסף זה הולך ובברכה שנשארת, זה העיקר. אז זה לא היה טוב שהם יקנו ברכה, המלאכים? כי הם יהיו משותפים. מה צדיק? נו,
צדיק, מוני מאה יחידים ומיוחדים. כן, נו מוני צדיק, שאלה חזקה, למה אברהם לא נתן גם דגים לאכול המלאכים? נו? הרב אמר שבדגים הנשמות של הצדיקים התעברו, ובגלל שהאוכל נשרף להם, הם לא יוצאו... מתי שמלאכים עושים תיקון, ופה אין מה לעשות תיקון, המלאכים הם מלאכים, הם לא בני אדם. הרב אמר גם שגם מספיק צדיקים עד התקופה של אברהם, שגלגלו בדגים. נכון צדיק. לא היה מספיק צדיקים. הדור היה דור של... דור שלא כל כך צדיקים. ואז אין צדיקים שהתגלגלו בדגים טוב. רבי חיים קצר, כבודו מעריך. אנחנו לא שומעים כל כך טוב, כן? לא, אמרנו לא ידעת מאוקראי, בקופה יש, לא יודע, לא שקפים. נכון, שמעת עם אברהם אבינו? שמלך למה הוא שאל אותם את הכל השלושה? מתיישב מה ששמעת בשבוע שעבר, שמעת לפני כך מדרכך מעצמך, יותר קל להחזיר כל זה, ותתאים לך את בני המשפחה שלך. אותו דבר הוא בא אליהם, כאילו, כי ביכול עם ארצות הברית, אז הוא בא מלמעלה. בא נעימה, בא נעימה. בא נעימה, לא שמענו. לא, כשהוא בא אליהם, הוא שאל אותם, כמו שאמרת פעם שעבר, שיותר קל מדרכך, נכון? אותו דבר עם ארצות הברית, אז הוא כבר לא קשור לקרב אותם. אז ארצות הברית, מה? לעשות את הברית, חשבנו ארצות הברית. כאילו תדבר במתון, כן? אז זה מצוין. לא שומעים מה זה מצוין, מסתם. אנא צדיק, נו. שומעים את מה זה עושה קדישה במקום. כשאברהם אבינו בא אליהם, כשביכול, אז הוא בא אליהם, אמרת שתחזיר בתשובה אנשים, אתה יכול לקבל את זה מהמשפחה שלך, כי זה יותר שלם כתבי. לפני שהוא עשה את הברית, הוא בא אליהם. כי אם הוא עשה את הברית, אז כביכול, עכשיו זה יקשר אותם בתשובה. לפני שהוא חזר בקשור, הוא עשה את הברית, אז הוא בא בגובה העיניים עדיין. כביכול, לפני שהוא עושה ברית מלך, לפני שהוא יהודי, עם החברים, בואו תעשו מצוות, אחר כך הוא נהיה צדיק עשה ברית. אז כביכול גם יתקרבו אליו, יותר... מפרשים אומרים את זה יפה, כן. רבי אלון המאירי צדיק, נו. אלון המאירי, ברוך הבא בכם. נו צדיקים, אני רוצה לומר עוד דבר. מאיפה לומדים ש... עדיף לקבל כדי הכנסת הולכים מכדי השכינה. עכשיו אנחנו לא יודעים שמעתם צדיק טוב. כן צדיק. פעם הרב אמר על העקידה של יצחק, שלמה פתרו ברכות ושלב את ידו אל המאחד, וכשהאיברים לבד לא חסרים אותו. שמענו גם פירוש משהו אותו עיקרון, שהוא דיבר עם השכינה, הרגליים שלו לבד רצו ללכת לקבל את האורחים, והוא ידע שצריך לקבל אורחים. שהאיברים של אברהם אבינו לבד היו מרגישים איזה מצוות, כל עצמותיי תאמר נהשם לי כמוך, שהעצמות שהאיברים של האדם מרגישים איזה מצווה אדם צריך לעשות. זה מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. אילו עמדנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו, היינו עומדים ליד הר סיני, לא היה נותן את התורה, למה דיינו? אלא היינו מגיעים לכל כך רוממות הנפש שהאיברים שלנו לבד היו מרגישים מה התורה רוצה שנקיים. אצל לא אתם אכלו, הוא עשה להם גם כן אוכל, אכל להם מצות, אז המלאכים כן אכלו אצלו, לא? היו שורפים את זה. שורפים. כאילו. אפשר להגיד עוד דבר. שאלה. אליהו הנביא נמצא פה. הוא חייב במצוות או פטור?
עכשיו אליהו הנביא ייכנס פה לבית המדרש, לחדר פה. הוא חייב מצוות או פטור? חייב. אם הוא בבשר ודם, בדמות שבן אדם חייב. אם הוא בא כמלאך, פטור. אם זה בא כמלאך, פטור. אם הוא בא כבשר ודם, חייב. אז אולי אותם מלאכים באו כבשר ודם, אז הם חייבים. באו כבשר ודם. חייבים על ברכות, חייבים על הכל. הוא ראה אותם, הוא רק חייב. חייבים בברכות, חייבים בהכל. אם מלאך בא בדמות של אדם, חייב. אם הוא בא בדמות של מלאך, פטור. לכן אשתו של אליהו הנביא, שאלה בהלכה אליהו, נביא עליו בשרה שמיימה. אשתו מותרת להתחתן איתה, הוא אסורה. אחרי שאליהו עלה לשמיים, היה לו אישה, מותר להתחתן איתה, הוא אסור. אתם מכירים שאלה של הבן איש חי. הבן איש חי שואל שאלה. היה בן אדם אחד עשיר גדול, שהיה קמצן, לא נתן בחייו פרוטה לצדקה. היה עשיר מופלג, לא נתן כלום כלום צדקה לו. הוא והצדקה היו ברוגז גדול מאוד, לא דיברו אף פעם. וגם שלו, הוא היה קמצן כל כך גדול, הילדים שלו פרוטה לא נתן להם אף פעם בחייו. מתי שהוא מת, הילדים שלו באו, מצאו כל כך הרבה כסף, שאין לזה לא התחלה ולא סוף. אבל רצו לעשות לוויה, אף אחד לא רצה לבוא ללוויה. הרב שדורש אף פעם לא היה ממנו פרוטה. חבר קדישה לא ראתה ממנו פרוטה. אף אחד לא ראה פרוטה ממנו. אף אחד לא רצה לבוא ללוויה, לא חבר קדישה, לא רב של העיר, אף אחד לא רצה לבוא. הילדים שלו מה עשו? התביישו, יהיה לוויה, איפה יקברו אותו, מי יעשה את הרחצה, מי יעשה את הטהרה, מי, אין. שלחו לרב של העיר, ניתן לך $100,000. הרב שמח, תבוא ללוויה. לחבר קדישה אמרו, ניתן לכם $200,000. שמחו, נבוא ללוויה. כולם באו ללוויה, הרב התחיל לדרוש, חבר קדישה מטפלים, מתחילים לקחת אותו, פתאום הוא קם. ככה אומר הבן איש חי, שאלה בספר של הבן איש חי. הוא התעורר, התחיל לצעוק עליהם, לא תיתנו לרב $100,000, לא תיתנו לחבר קדישה $200,000, לא תעשו כלום. הרב של העיר הלך לתבוע אותם לדין תורה. מבקש את $100,000. החבר קדישה מבקשים את $200,000. הוא שואל הבן איש חי, מה הדין? מה הדין? נו רבי בן ציון, מה הדין? רבי יוסי עזו, מה הדין? נו רותם. אז הבן איש חי אומר, עד שקוברים ומכסים בחול, רק יש לזה כוח. פוחדים מכאלה אנשים שיקומו. צריך לשים הרבה בטון. בן איש חי אומר, עד שלא מכסים בחול, אי אפשר. והוא קם והוא דרש ולא יכול לתת. בן איש חי אומר, שמעתם צדיק. אין ילדים יגידו שחייבו. כלום. עד שלא שמו לו חול. וזהו. אומר בן איש חי, גם אם כך שוכב, מת. והנה, קם וביקש הכסף שלא ייתנו. והבן איש חי אומר, זה שלו ואי אפשר לקחת לו. השם ישמור, הדברים האלה זה דברים לא פשוטים. אדם שיש בו מידות רעות, אפילו במוות שהוא הולך, זה נשאר איתו. יש גמרא שאומרת שביום שבת כל הרשעים יוצאים מגיהנום, ובמוצאי שבת הם חוזרים לגיהנום. וביום שבת יש כמו שתי ערים של שלג, שהרשעים מקררים את עצמם מהאש של גיהנום. במוצאי שבת מה הרשעים עושים? מנסים לגנוב שלג בנשמה שלהם, להכניס את זה לגיהנום להתקרר. אתה נמצא בשמיים מת, גם בגיהנום, מנסים לגנוב. מי שיש לו מידה רעה, נשאר לו מידה רעה. וככה גם הגמרא מספרת, היה שמואל, אבו עד שמואל, שמואל. הלך ללמוד בישיבה, והיה לו כסף שהוא נתן לשכנה לשמור. אחרי שהוא חזר אחרי כמה שנים מהישיבה לבית, הלך לשכנה, שמע שהשכנה מתה. אז הוא הלך לקבר של השכנה, הקים אותה, אמר לה, תחזירי לי את הכסף. היה קדוש, ויכל לשאול, נפטר, איפה הכסף שלי? אז השכנה אמר לו, הכבאתי את זה פה ופה, ואז השכנה שאלה אותו. השכנה השנייה שלנו, היא עוד מסתרקת כך בשיער, הוא כך. מפחיד, הגמרא אומרת, אישה מתה. מה עניין אותה? עילו אותם בקבר לשאול איפה הכסף. מה עניין אותה? איך השכנה מסתרקת? החליפה תסרוקת או לא החליפה תסרוקת?
אישה מתה לפני כמה שנים. אנא נשאר, נשאר באדם. מידות רעות נשארות באדם, ואז הגיהנום זה לשרוף לתאר ולנקות אותו מהמידות רעות. לכן יותר טוב, תנקה את עצמך פה. לא יהיה לך פה מידות רעות, לא יהיה לך גם למעלה. לא תצטרך לעבור את האיסורים לנקות את המידות הרעות. אני רוצה צדיקים עוד לומר. הרב, היה איזה סיפור דומה, כמו לבן איש חי, בן אדם שהיה, מישהו היה מתווה לו כסף, הבן אדם לא יזר לו את הכסף. הוא היה לו צער מזה, והיה לו בת שהייתה קצת מגברת בבית. יום אחד בא ואמר לקדוש ברוך הוא, אני עושה איתך עסק. אם הבת שלי מתחתנת, אז אני מוותר לבן אדם על הכסף. ובאמת, אחרי חודשיים הבת שלו התארסה והתחתנה וזה. ואחרי זה כמה זמן הבן אדם החזיר לו את הכסף. עכשיו, מה הוא עושה עם הכסף? הוא אמר שהוא מוותר, אם הבת מתחתנת, הוא אמר, הוא מוותר לבן אדם על הכסף. הוא הלך ל... מה עושים במצב כזה? תלוי מה, תלוי איך. מה זה מוותר על הכסף? הוא אמר, אני תורם את הכסף, כאילו. תורם, אז תיקח, תן את זה לישיבה. תיקח, תן את זה לישיבה, תן את זה לעניים, תן את זה לאנשים ש... צריך להיזהר משבועות ונדרים ודברים כאלו. כמו הסיפור שרש"י מביא במסכת שבת על חולדה. היה איזה איש כפרי, אדם פשוט, שלח ביער, פתאום הוא שומע צעקות. הוא מתקרב לצעקות, הוא רואה אישה שנפלה בתוך בור של מים וטובעת ומתה. הסתכל על האישה, הוא רואה שזה הבת של המלך. חירף את נפשו, קפץ, הוציא אותה, כמעט מת, הציל אותה. ואז היא אמרה לו, תנדור לי שנתחתן, נדר לה. היא אמרה לו, אני נודרת לך שנתחתן. הוא חזר לביתו, היה איש כפרי, הלך. עבר שנים, הוא אמר, ודאי שהבת של המלך לא תתחתן איתי, זה טיפשות. התחתן, נולדו לו ילדים, הכל טוב. היה לו איזה 4-5 ילדים, עברו הרבה שנים. יום אחד באה חולדה, נשכה את הבן הראשון שלו, הבן מת. לוויה צער גדול. אחרי כמה שבועות, בן שני נשכה, מת. הוא הלך לרב גדול, אמר לו, מה זה? הרב אמר לו, היה לך איזה שבוע, איזה נדר? אמר לו, כן. היה פעם איזה שבוע, הבת של המלך נפלה בבור, הצלתי אותה. המלך שאל אותו, ומי שמע את הנדר? אמר לו, איזה חולדה. אמר לו, זה החולדה בא לפרוע את הנדר. אדם צריך להיזהר מנדרים ושבועות. השבוע והנדר זה כוח גדול מאוד. צדיקים. מי זה לסרי? תמיד לסרי מהישיבה? מי? אשכלה. אבא אשכלה. טוב. אבא שרצה לנדור, הוא יודע שזה יזרז כדי לעשות מצווה. מצד שני, הוא לא יודע אם הוא בטוח הוא יקיים את זה עולם. צריך להיזהר, בלי נדר, בלי נדר. אז נדר זה מסוכן. נדר זה נשבעתי והקיים, אדם שנשבע חייב לקיים. נדרים זה מסוכן. נדר זה מסוכן. רק אם אתה בטוח שתעמוד בזה, תגיד. אם לא, לא. מה צדיק? אומר הרב, כמו שהרב סיפר מקודם על הבעל שם טוב עם הבאר, ככה גם היה עם הגב, שכתוב, כך השם את עיניה. וכבר הבאר הייתה שם כבר לפני זה. נכון, מישהו סלל את הדרך. כל דבר, הפתרון של כל בעיה נמצא לידך. רק אתה צריך סייעתא דשמיא לפתוח את העיניים, ואז תמצא את הפתרון. אין בעיה שהפתרון לא נמצאת ליד האדם. כל פתרון, הבעיה ליתרה, רק צריך סייעתא דשמיא. משה לוי צדיק, נו. משה לוי צדיק, טוב. חנן צדיק, נו. הוא חנן. השם יברך אותך, חנן. שלום צדיק. הגמרא אומרת ששרה הייתה איילונית. מה זה איילונית? אפילו אין לה רחם. שרה אימנו לא היה לה רחם ללדת. ובאותו יום שהמלאכים בא, פרסה נידה. בגיל 90, כמעט 100. איזה מה? איזה זכויות? כן, אבל אחרי כן שהתפרסם, שנעשה לנס וילדה בגיל מבוגר, זה החזיר לה את הזכויות. כתוב שמי מילל לשרה ילדה בנים, מה שרה הייתה עושה, שרה הייתה יושבת, כל האנשים החשובים בעולם היו באים אליה, והייתה מניקה את כל הילדים שלהם. וראינו ברמה מפנו באחד הספרים הקדושים,
שכל תינוק שינק טיפת חלב משרה, יצא ממנו גר. כל הגרים שיש בעם ישראל, זה אנשים שהסבא שלהם, או הסבתא, אלפי שנים אחורה, ינקו חלב משרה ממנו. מזה נולדו כל הגרים, מזה כל הגרים וכולי יצאו. הבן של שלום הצדיק, נו, משפחת מלול רמים, טובים, שמשמח אתכם צדיקים. כבודו, יגידו לנו משהו מרבי יואל מסאטמר, נו. איזה... האם אמרנו מסליץ לבנו, כשציבר עוד עולקים, בטח כאשר כציבר עוד עולקים, מה זה הדיוק, כשציבר עוד עולקים? הוא עשה רק בשביל שהשם ציבר, אפילו שהוא רצה מעצמו, לא. גדול. כתוב גדול המצווה ועושה. כן. אני אומר, עובד שזה, הקשבור שציבר אותו אמיר, הפריע לא. הפריע לא ציבר אותו. על עצמו הוא כן עושה, שהוא רוצה לעשות כן מצווה שציבר, ומצווה מדעת עצמו. אבל יצחק לא רוצה לעשות זה, שיצחק כשיגדל, יעשה בעצמו. טוב. צריך לעשות מצווה שציבור, מצווה מדעת עצמו. חזק. נו, כצדיק. מה פירוש עבודה עצמית? בדרך של דוד, התבודדויות, תפילות, יותר להתמקד, להתקרב לשם דרך לעבוד על הרוחיות שלי, על הדברים הרעים שלי. הדרך הכללית, שזה הדרך של אברהם אבינו, זה בעצם לעבוד את השם, לשים דגש באמת בין אדם לחבר, כאילו, לא לשקר, לא לגזול, לא לבנות, הכנסת אורחים. אם בן אדם נמשך לדבר אחד, האם זאת אומרת ש... קודם כל, מה פירוש אדם נמשך לדבר אחד? אם אני... אדם צריך לקיים את כל התרי"ג מצוות. אחרי שהוא קיים את כל התרי"ג מצוות, יש מצוות, כל בן אדם יש לו את התכלית שלו בעולם. תכלית של אחד זה לעשות צדקה, תכלית של אחד זה לתת שיעור תורה, תכלית של אחר, כל אחד יש לו את התכלית שלו בעולם. אדם שחי בלי תכלית, אז הוא סתם אדם משעמם לו, אז הוא מעביר את היום מהשן, רואה סרט, הולך לטייל, מתבלבל. אדם צריך לדעת מה התכלית שלך. אדם שחי בלי תכלית, החיים שלו הם החיים הכי מרים והכי קשים. מה התכלית שלך? תכלית שלך ללמוד תורה? שב תלמד. תכלית שלך לתת צדקה? תתפלל 3 תפילות ביום, תקבע איתם לתורה, תרוויח כסף, לתת צדקה. כל אחד מה התכלית שלו. אין כזה דבר, אני התכלית שלי להתבדד עם עצמי. זה מכלול של הכל עם כמה מצוות שלהם אתה יש לך יותר נטייה ולהם אתה נותן יותר כוח. לא יודעים אם ענינו על מה שכבודו שאל, אבל לא הבנו טוב מה ששאלתם. אבל פחות או יותר זה מה ש... כל בן אדם יש לו את התכלית שלו בעולם שהוא צריך לעשות את זה. אדם צריך לחפש מה אני צריך לעשות. מה אני צריך לעשות? ואדם צריך לעשות מה שטוב לו לעשות. כי אם אדם לא עושה מה שטוב לו לעשות, הוא חי חיים עצובים. הוא חי חיים עצובים, חי חיים שלא בשמחה. איפה ידע מה שהתפקיד שלו לעשות? אדם מרגיש בנפש שלו איפה יש לו יותר כוח. ודאי שצריך להבדיל, יש אנשים, אדם אומר, אני ארגיש איפה יש לי יותר משיכה. מה איזה משיכה? אדם יש לו משיכה ללכת לרקוד בחוץ, זה כלום. אדם יש לו משיכה לטייל בעולם, לבזבז כסף, לנסוע, זה לא תכלית. אנחנו מדברים על משיכה רוחנית, מה המשיכה הרוחנית שיש לאדם. אז לזה יש משיכה רוחנית, ללמוד תורה, לזה לעשות חסד, לזה לזכות את הרבים. כל אחד איפה הנפש שלו, לזה ללמוד הלכה, לזה ללמוד גמרא, לזה ללמוד מוסר, כל אחד איפה התכלית שלו. אדם שהוא לא נוסע על הכביש שלו, לא יצליח לעולם. יש אדם שהולך להיות עורך דין, זה לא המקצוע שלך.
אפילו שתהיה עורך דין, אתה תהיה עצוב כל הזמן. יש אדם שהולך להיות רואה חשבון, זה לא המקצוע שלך. תהיה רואה חשבון, תהיה עצוב. היינו פעם לפני הרבה שנים, אולי 15 שנים, לקחו אותנו פה לאיזו משפחה, נוגע אלינו באיזה עיר. אנשים עשירים חשובים מאוד. באנו, רצינו שיתנו לנו כסף לישיבה. אנחנו מחכים לתרומה, והזוג היה להם בת יחידה, בת 15-16, בא לבית ואשתו, אומרים, עכשיו הרב ישמע איך הבת שלנו מנגנת. ואנחנו רוצים לשמוע מנגנת בפסנתר, אנחנו רוצים תרומה וללכת מהר לבית. ילדה יושבת ומתחילה לנגן, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, תציל אותנו מפה, איך אנחנו ניצולים מהמקום הזה. מנגן, מנגן, אחר כך אנחנו צריכים להגיד שמתפעלים, יפה מאוד, הכל טוב. התחלנו לדבר עם הבת, לראות מה, התחילה לפקוט. אני לא רוצה לנגן, אני מנגנת בשביל אבא ואמא. ראינו ממש אישה מסכנה, ילדה מסכנה. צריכה לנגן הכי יפה בעולם, והיא שונה את זה שאבא שלה ואמא שלה היו שמחים. אדם צריך לעשות מה שטוב לו לעשות. אז אבא שלה פרופסור ואמא שלה, איך קוראים לזה שעושים ככה? לוקחים אבן ופסל, פסל. והילדה מנגנת, זה. הילדה אולי רוצה להיות רופא, אולי רוצה להיות ככה, אבל זה מה שהם רוצים, אז זה לא טוב. צריך לראות כל אחד איפה טוב לו לעשות, ומה טוב לו לעשות, וזה מה שיעשה. ואיך ידע אדם מה טוב לו לעשות? להרגיש. ברוחניות רואים מה, וגם בגשמיות, אדם צריך לדעת, אבל אי אפשר לחיות כל... אדם ילך, השכל שלו כל רגע יקפוץ למשהו אחר. כל רגע יקפוץ למשהו אחר. צריך להיות מסודר בראש מה אתה רוצה לעשות. אולי יש לו יכולות בכלל להגיע לאיזה מישהו רוצה להגיע. נכון. אדם הולך, בונה את זה, חושב, שואל, מתייעץ, ואז מגיע למה שטוב לו לעשות. היום זה דור קשה, היום אנשים קשה להם לדעת גם מה הם רוצים. כל רגע הכל משתנה, הכל רץ, הכל משתנה. כל רגע עולם אחר, כל רגע עולם אחר, כל רגע הכל זה דברים אחרים. שולטים על אנשים בכל התקשורת והדברים, שולטים על הראש של האנשים. מה? מה מישהו תחיל לומר? רבי רוברט צדיק, אנחנו אוהבים אתכם, אתה טוב מאוד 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 מאוד. צדיק, טוב, אהוב, חביב, כל הדברים הטובים. כן? גלגול שעבר, מה? איזה מצווה יותר רואים שבמשיכה ויותר מרגישים שמחה במצווה, אז לתת את כל הכל במצווה הזאת. הסבא שלנו, רבי משה פינטו, הוא לא רצה להיות רב. הוא אמר, אני רוצה להיות איש עובד. הוא חשב להיות עבודה. במרוקו פעם, לפני 100 שנים, הגיעו מכוניות, 80 שנה, 90. הוא אמר, אני הולך להיות מתקן מכוניות. בוקר אחד הלך למקום של המכוניות, התקן, אמר לו, זה לא טוב. הלך לכך, הלך לכך. הוא אמר, אני רוצה לעבוד. כל יום הלך לראות משהו אחר, עד שאמר, כלום לא מתאים לי. רק להיות רק דרך השם. זה ודאי דרך השם כן, אבל הוא רצה דבר בשביל הפרנסה. אדם צריך לדעת מה התיקון שלו. ואם אדם חי בעסק שזה לא שלו, אז הוא לא יצליח, וגם אם יצליח יפסיד, וגם אם יצליח יעצו במלחמות. כל אדם צריך לדעת מה התכלית שלו בחיים. ואם אדם תופס את הדבר של התכלית, יש לו סייעתא דשמיא. אדם צריך לדעת לסגור מסגרת על החיים שלו. אדם שלא סוגר מסגרת וכל יום חושב משהו אחר, החיים שלו אבל אבנים. החיים שלו זה מרור אחד גדול. אדם צריך לקבע את עצמו במסגרת שלו, זה החיים שלי, זה אני עושה, זה אני חי, לא חושב מחוץ לזה. ברגע שאדם חי בזה וחושב מחוץ לזה, אין לו בסוף לא זה ולא זה. שלום כהן צדיק, נו. כן? כל שנה, כל הזמן, אדם כל הזמן, החיים שלו משתנים. פעם הדרך השם שלך לעבוד זה לעשות זה, פעם דרך השם שלך,
לעשות זה. כל פעם, גם כמה שאדם מתבגר, כל המנגנון של עבודת השם שלו משתנית. מה פירוש מסגרת ומה פירוש ללכת לדבר אחר? מה פירוש עבודת התפילה? אתה יודע להסביר לנו. את היסודות של הגמרא אדם חייב ללמוד כל יום, יסודות של הלכה אדם חייב ללמוד כל יום, הלכות שבת, אדם שלא יחזור הלכות שבת פעם בכמה שנים הוא ישכח את זה. הלכות שבת זה דברים קשים ושוכחים, אם אתה לא תחזור זה תשכח. כמה שאדם יעשה וכולי, תמיד צריך לחדד את הלכות שבת. בורר, אדם בורר יכול לבוא לרב, לב דאורייתא ברגע בשבת, דאורייתא כל החיים זה, החיים זה, זה כמו שאדם הולך על חוט דק שכל תזוזה יכול ליפול. החיים בדרך השם זה חוט דק, אדם צריך להיזהר על החוט הדק שהוא הולך. ברכו טוב צדיק, ישועה, ישועה, ישועה והצלחה בזאת השם. ופנחס הכל טוב, ופנחס צדיק, ופנחס מהצאצאים שלו, ופנחס מקורליץ, קודש קודשים. תדעו שפנחס זה יחיד ומיוחד. וביססון צדיק. אני עם המלאכים, אני לא הבנתי איך אנחנו יודעים שהם מלאכים. הם היו בתורת של בני אדם. הם היו צריכים לברך ולאכול לפי... הסברה שהרב אמר, נכון הרב? כן, כן. הוא ידע שהם אנשים ולא מלאכים. הוא ידע שהם אנשים. כבודו, יש מפרשים שאומרים שאחרי שהוא ידע, הוא התחיל להבין שמשהו איתם לא רגיל. אחד. וגם אם נגיד שהוא לא ידע ולא כלום, אז יש יסוד בחיים. אף דלוחה זה למזלך זה. אפילו שאדם לא יודע דבר, המזל שלו מרגיש. לפעמים אדם רואה הכל טוב, המזל שלו אומר לו תיזהר. המזל של האדם מזהיר אותו. האיש הזה לא טוב לך, האיש הזה שונא אותך, האיש הזה אוהב אותך, האיש הזה יזיק לך. המזל של האדם מזהיר את האדם. כי אם הלכה ליצא ולך יש פחה וכל דרך לך, יש לאדם מלאך שמזהיר אותו מדברים. רבי שמעון סנדון, לא שמענו אתכם היום. אבל כבוד הרב, בביתו של אברהם אבינו המלאכים באו ואמרו, אפילו הגר הכירה אותם. הגר הייתה מכירה את המלאכים, אז זה לא... הם לא באו מחופשים, הם באו כמלאכים. אברהם אבינו ראה סתירה אצל אותם מלאכים, עוברי דרכים, מצד שני חול על הרגליים, מצד שלישי הולכים ביום של שמש עצום שאי אפשר ללכת בו. כל הראייה עם המלאכים היה הכל, הכל, הכל מבולבל. וגם הוא ראה איתם ניסיון גדול. הוא מדבר איתם, הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, פתאום מלאכים באים. ניסיון. ניסיון בתוך ניסיון. מה רבי שמעון? בקול, בקול צדיק. כאילו לא שומעים בקול. כמה פירושים יש מזה? בנה אליו יש פירושים. פירושים עוד זה. אפילו שיש לאדם ברכה של שלא יודע מה, ועין הרע יכול לקלקל הכל? עין הרע זה חורבן. מה זה עין הרע? עין הרע זה נזק, זה רע. יכול להיות לאדם ברכה מהשם, ועין הרע תקלקל את זה. טוב עין הוא יבורך. איך אדם יכול לדעת שיש מי שואל? שיש לו עין הרע. אז כבודו ראינו פעם בספר קבלה שאומר, אבל כבודו אל תעשה את זה. לא. ישכב על הרצפה עם נמלים יעלו עליך, יש בך עין הרע. לא יעלו, אין בך עין הרע. ספר של קבלה.
מי שיש עליו עין הרע, נמלים עולים עליו. מי שאין עליו עין הרע, נמלים מתרחקים ולא עולים עליו. אבל איפה הוא ישכב? ישים היד שלו ככה. כבודו לא ישים ידיים ורגליים במקומות של נמלים. לימדת אותנו שאם אנחנו אומרים כל דבר ברוך השם בעזרת השם טוב העין לא יבורך, אדם שיש לו טוב העין שכל דבר טוב הוא יבורך ומי שעושה עין הרע לאחרים, עין הרע פוגע בו מי שלא עושה עין הרע לאחרים, עין הרע לא פוגע בו תמים תהיה עם השם אלוקיך אין מידה גדולה וחשובה ממידת התמימות והקדוש ברוך הוא לא יכול להוריד עין רע? הוא יכול להוריד לא מבין, נסתלו ככה על אנשי סדום. למה נויח? זאת אומרת, נויח בכלל על כל העולם. ולכן נויח איש צדיק בדורו, עד דורו. אברהם. אברהם היה לו כוח. זה להיות צדיק, צריך להיות נח. כתוב שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נתן שתי שמות בעולם, לשתי אנשים. מי יודע שתי אנשים שהקדוש ברוך הוא נתן שמות בעולם? יצחק, יצחק. חוץ מהאבות, אברהם, יצחק ויעקב. שתי שמות שהקדוש ברוך הוא נתן בעולם. אדם? אדם, זה אדם. שתי שמות. אמרנו חוץ מאברהם, יצחק ויעקב. שתי שמות. שתי שמות שהקדוש ברוך הוא קרא לאנשים. צדיק. מפחיד. אחד יאשיהו המלך, והשני שלמה המלך. שתי שמות שהקדוש ברוך הוא קרא לאנשים, ישיהו המלך ושלמה המלך. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שמחה והצלחה. נחזק בעזרת השם יום חמישי, כל יום חמישי, הצלחה לישוע. רבי חנניה בן עקשיא, ורצה ברוך הוא חזקת ישראל.